For number 1 יש לנו את הניסן GTR ניסמו R35. לניסמו R35 יש ספוילר גדול משמעותית מאשר ה-R35 הרגילה. לניסמו יש מנוע V6 טווין טורבו בנפח 3.8 ליטר עם 600 כוחות סוס ומיצה מ-0 ל-100 תוך 2.9 שניות וסוגרת ב-308 קמ"ש. For number 2 יש לנו את הפורשה קיימן GT4. ה-GT4 היא הקיימן שמיועדת למסלול, כמו ה-GT3. ל-GT4 יש מנוע בנפח 3.8 ליטר, פלאט 6, עם 380 כוחות סוס ומיצה מ-0 ל-100 תוך 4.3 שניות, וסוגרת ב-295 קמ"ש, וכמובן, היא מגיעה רק בגיר ידני. For number 3 יש לנו את הטויוטה סופרה טורבו. לסופרה טורבו יש כנף אחורית ענקית, ומה שאנשים בחול עושים זה מורידים את הכנף הזאת ושמים כנף ענקית עוד יותר. אז לסופרה הלא משופרת יש מנוע בנפח 3 ליטר סטרייט 6 טווין טורבו עם 326 כוחות סוס ומיצה מ-0 ל-100 תוך 5.3 שניות וסוגרת ב-251 קמ"ש. For number 4 יש לנו את המוסטנג GT350R. ברגע שיצא ה-GT350R, ישר ראו שהמאפיין שלה זה כמובן הספוילר האחורי. ל-GT350R יש מנוע בנפח 5.2 ליטר V8 עם 526 כוחות סוס, מיצה מ-0 ל-100 תוך 4.2 שניות, אבל לא הצלחתי למצוא באינטרנט מה המהירות המרבית שלה, אז תסתפקו ב... מהיר מאוד! אם אהבתם את הסרטון עד עכשיו אז בבקשה תעשו סאבסקרייב, הערוץ הזה עוסק רק במכוניות ובמכוניות בישראל. For number 5 יש לנו את הלמבורגיני מרצ'ילאגו SV. תמיד ה-SV קיבלו את הכנף האחורית אחת הענקיות. זה למה היא ברשימה שלנו. אז ל-SV יש מנוע בנפח 6.5 ליטר V12 עם 670 כוחות סוס ומיצה מ-0 ל-100 תוך 3.3 שניות וסוגרת במהירות מרבית של 342 קמ"ש. For number 6 יש לנו את הפורשה 911 GT3 RS. הפורשה GT3 מאופיינת בעיקר בגלל הכנף האחורי שלה, אבל ה-GT3 RS מאופיינת בעיקר בגלל הכנף האחורי הענק שלה. ל-GT3 RS יש מנוע בנפח 4 ליטר פלט 6 עם 493 כוחות סוס ומיצה מ-0 ל-100 תוך 3.2 שניות וסוגרת ב-310 קמ"ש. For number 7 יש לנו את הפרארי F40. ל-F40 יש כנף מסיבית מאחורה שהיא גם חלק מהבודי שלה ויש לה מנוע בנפח 3 ליטר V8 טווין טורבו עם 477 כוחות סוס ומיצה מ-0 ל-100 תוך 3.9 שניות וסוגרת ב-323 קמ"ש. For number 8 אנחנו מתחילים להיות רציניים, יש לנו את הלמבורגיני ונאנו. העיצוב של הוונאנו הוא עיצוב מרהיב עם כנף כמובן אחורית ענקית ומנוע בנפח 6.5 ליטר V12 עם 740 כוחות סוס ומיצה מ-0 ל-100 תוך 2.9 שניות וסוגרת ב-355 קמ"ש. For number 9 אנחנו מתחילים להיכנס לרכבי אספנות קצת. יש לנו את הדודג' צ'ארג'ר דייטונה המי 1969. הכנף האחורי של הדודג' הזאת כל כך ידועה וכל אחד מכיר את הרכב הזה גם אם הוא לא כל כך מבין במכוניות. לדודג' צ'ארג'ר יש מנוע בנפח 7 ליטר V8 עם 425 כוחות סוס ומיצה מ-0 ל-100 תוך 5.8 שניות וסוגרת ב-209 קמ"ש. ו-for number 10 אי אפשר שלא להכניס אותה לכאן, יש לנו את הדודג' וייפר SRT ACR, הדגם האחרון של דודג' וייפר, אבל יש לו מנוע בנפח 8.4 ליטר V10 עם 645 כוחות סוס ומיצה מ-0 ל-100 תוך 3.3 שניות וסוגרת במהירות מרבית של 310 קמ"ש. תודה רבה שצפיתם, מקווה שנהנתם. אם אהבתם תשאירו לייק, שייר וסאבסקרייב ונתראה בסרטון הבא!